שלום לכולם, הקטע הבא נקרא אוהב את המדינה. תגיד לי, אבל עכשיו את האמת, אתה אוהב את המדינה שלך? זאת לא שאלה של לא או אולי, אני שואלת אותך פעם שנייה, אתה אוהב את המדינה? כי אם אתה אוהב, אתה צריך לדעת איך לחבוש נכון את הכובע שלך. פעם לא היה לנו כובעים, וגם לא הייתה לנו מדינה. אבל עכשיו יש, ולא תהיה לנו הזדמנות נוספת אם נאבד אותה בשדה הפתוח. כי בשביל לא לאבד את הכובע, צריך לחבוש אותו נכון. ויש רק דרך אחת לחבוש אותו נכון, וזאת הדרך שאני אגיד לך. אבל קודם כל, אתה צריך להתיישר, להסתדר, להסתפר, להשתחרר. ולדמיין שמשקלה של כל האומה הנהדרת הזאת על כתפיך. כי יש רק אומה אחת כזאת, שבה מערכים כובעים באותה מידה שמערכים בני אדם. ויש רק עם אחד כזה, שיודע איך לחבוש נכון את הכובע. ויש רק דרך אחת לחבוש את הכובע, כדי לא לאבד אותו. אז כדאי שתלמד. כדאי שתקשיב לי, בחור. כי אני המפקדת שלך. המפקדת, והמאהבת, והמלכה. ויותר מזה, אני המדינה. אני המדינה שלך, ואתה אוהב אותי. אוהב אותי כל כך, שטוב היה לך למות.